נאצים, פשיסטים, רוצחים, יש מילים שאף מאמר בעיתון הארץ אינו שלם בלעדיהן, ותסמכו על המוציא לאור של הארץ עמוס שוקן, שגם אם אחד מכותביו שכח לכלול את אחת המילים הללו במאמר, שוקן כבר ימצא את הדרך להדביק לו את מה שהפך למילות המפתח בשיח העלק אינטליגנטי של הארץ. זה העיתון שסיסמתו לאנשים חושבים. עיתון ששכח כבר מזמן כיצד לחשוב ולבטא מחשבות, ביקורת קשה ונוקבת, בלי המילים האלה, נאצים, פשיסטים, רוצחים. אז הפעם, ולא בפעם הראשונה, זה המוציא לאור בכבודו ובעצמו. הנה דרכו של שוקן לשווק מאמר בנושא המסתננים שהופיע היום בעיתונו. הרוצחים בחליפות, אלי ישי, גדעון סער, גלעד ארדן, אריה דרי, מירי רגב, איילת שקד, בנימין נתניהו. שוקן לא מפספס אף אחד מהשרים האחראים בעבר ובהווה לסוגיית המסתננים. כולם רוצחים בחליפות, רוצה לומר שבהחלטות שלהם בעניין הגירוש שולחים את המסתננים למותם. אני דוחה על הסף את ההתקפות הארסיות עליי ועל שותפים בממשלה כרוצחים בחליפות. אמרתי רק לאחרונה, יכולים להסכים, יכולים גם לא להסכים, אבל צריך לעשות זאת בצורה מכבדת, והכלל הזה חל על כולם. אז התקפות ארסיות, האם נכון עשה היום ראש הממשלה כשבחר במושג המכובס הזה כדי לתאר את דבר ההסתה שהצמיד לו ולשרים בממשלתו, מוציא לאור של עיתון במדינת ישראל? שוקן לא רמז ולא קרץ, הוא קרא לנתניהו ולשרים שלו רוצחים, פשוט רוצחים. חשבנו שבתגובה לדברים האלה נראה מיד קמפיין שקורא די להסתה, כזה שראינו כאן רק בתחילת השבוע בעניינו של נשיא המדינה ריבלין. הנה הם, חסון, רוזין, יוסי יונה, היו עוד חברי כנסת נוספים שהזדעזעו בעניין הנשיא, אבל שתקו היום כשנתניהו ושרים בממשלתו כונו רוצחים. אז די להסתה, ובאותה הזדמנות צריך לומר גם די לצביעות. הרי למה להתעסק עם חממת ההסתה האינטליגנטית של עמוס שוקן? הארץ הוא עיתון שאני קורא אותו 70 שנה כדי לדעת למה אני חושב נכון, לפי דעתי כמובן, ויחד עם זאת אני חושב שהוא אחד העיתונים המאוד חשובים לקיומה של הדמוקרטיה בישראל וליכולת שלנו למרות דעות מנוגדות בלשון המעטה לקיים את הדו-שיח הציוני שבו כל אחד מהצדדים הציוניים חושבים שהאחר מביא את הציונות לעברי פי מקומות רעים. אז מה מותר ומה אסור במסגרת השיח הציוני הזה של הארץ? לפני חודשיים, לצד מאמר שצרף בעניין הפלסטינים, תהה שוקן האם ישראל היא מדינת רשע או שרק מדובר בטיהור אתני שגרתי. שוקן בז לאולפן שלנו כדי להסביר או לנסות להסביר מדוע פעם אחר פעם כרוכה ביקורת של הארץ במילות הסתה כאלה. אני חושב שהעיסוק בסגנון הוא תפל לעיסוק במהות. הדבר המשמעותי זה המהות של הדברים שנאמרים. אז גם אם עושים השוואה קצת קיצונית, או השוואה קיצונית, בכל זאת צריך להקשיב לתוכן של הדברים, ולראות אם אפשר לבסס את העמדה שמובעת בהם. איך זה נאמר בצורה קצת יותר בוטה, קצת פחות בוטה. התקשורת היום, בכל מקרה, היא קצת יותר רועשת משהיא הייתה לפני שנים. אז נאצים, פשיסטים, רוצחים, יש מילים שאף מאמר בעיתון הארץ אינו שלם בלעדיהן. כך נראה השיח הציוני באחד העיתונים החשובים לקיומה של הדמוקרטיה בישראל, כפי שהגדיר אותו הנשיא. פעם עוד הייתה הסתה הזו עטופה במילים גבוהות. עכשיו נותרה רק הסתה טהורה, רוצחים בחליפות.